אוקיי, כיוון ששקט היום, ממש שקט היום, אני אעשה לכם סרטון של עיצוב אישי. אוקיי, זה עיצוב אישי שאני עושה למישהי בטלפון, היא רוצה, זה עיצוב אישי שעשיתי בעצם ללקוחה, מישהי ראתה את זה באינטרנט וראתה בדיוק אותו דבר, זה מנטה עם רשתות, אז את האמת אין לי כאן את כל הרשתות, אני צריכה לקבל אותן השבוע הבא, אבל אני אעשה לכם רגע עם מה שיש לי פה עכשיו, רגע, אולי עכשיו אני רואה, אולי יש לי פה איזה אחד הדגמים עם רשתות, חכו רגע. יש לי רשת שחורה. רשת שחורה לא תעזור לנו, אנחנו צריכות רשת לבנה. טוב, אז דבר ראשון, אני עושה לה את הקשירה הגדולה ועם הנוכחות שהיא רוצה. הנה, אולי זה. לא, זה גם רשת שחורה. טוב, בסה, רציתי לראות לכם שכל הייצוג אם לא. אוקיי, הנה מה זה פה, אלה הלבנים. אז דבר ראשון אני עושה את הקשירה כאילו ממש גדולה ומלאה. יש לי כאן את הטיקט, אני גוזרת אותו שהוא לא יפריע לה. היום בפחות השקופות אנחנו כבר לא עושה בטיקט. ויש לי מהדק בדים, אני מהדקת את זה, זה הכל. עכשיו המנטה הזה יש בו טיפת נצנץ, עדין עדין, אני עושה לה את העיצוב כמו שהיא רצתה, ממש עם נוכחות. עכשיו לא לבעל, גם החלקים שנשארים, אני סוגרת אותם. יופי. סוגרת גם את זה. לקוחה מקבלת את זה עם בסיס, כיוון שזה שקוף. אפשר לקרב אתכם עוד קצת? אפשר, מאמן. מושלם. יופי, עכשיו אפשר ממש ממש לפתוח את הבד הזה, כי הבד יש לו תכונה שהוא מאוד יציב. הנה. ככה. פה ממש פתחנו את הכל. אוקיי, הנה עכשיו לגבי הרשת הלבנה אנחנו נחכה לזה, אבל יש לי עדיין רשת כסופה מהממת שאני אוסיף אותה. זה רשת, אפשר לרכוש את זה באתר, זה מגיע עם שתי סיכות. אתם רואות, צד ימין צד שמאל, ובעצם אנחנו נשמה את זה על הקשר בצורה שהיא תוכל להוציא את זה כשהיא תרצה. אני מעדיפה לא לחבר את זה, כי ככה אם בא לה קצת משהו יותר עדין, אז היא מוציאה את הרשת נצנצים. עכשיו אני פותחת את זה. זה לקבל מראה מאוד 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 יפה כזה ותלת מימד. אני אמורה להוסיף כאן עוד איזה שלוש רשתות בשקט. טוב, אז זה העיצוב. אוקיי, יפהפה. עכשיו הוא מגיע, רגע, שתראו אותי יותר טוב. עכשיו נראה את זה. הנה. זה מגיע עם בסיס, נראה לכם את הבסיס. הנה הבסיס, והנה השבלונה. אז זה הבסיס, כיוון שזה שקוף, זה מגיע עם בסיס טועם. ככה. ומעל זה את המנטה. עכשיו אנחנו נוסיף על זה רשתות, כי היא רוצה הרבה רשתות. אתם רואות? הולך להיות כאן כמה רשתות יפהפיות. אני רוצה לראות לכם איך מלבישים את זה.
אז קודם מעל הבריטון אנחנו שמות את הבסיס עם התפר לעורף בצורה כזו. הנה אנחנו מושכות פה את העודף, ואז הבסיס המטפחת מצד או ימין או שמאל, כל אחת מה שהיא אוהבת. הנה אתן רואות, זה בדיוק הגודל, אפילו פה יש לי טיפה עודף, אני דוחפת את זה פנימה וזה הכל. עכשיו אני מתלבטת אם עושים לה טיפה נצנוץ, כי רצתה את זה קצת מנצנץ. הנה משגע, אני כן אשים לה בזה טיפה נצנוץ כי רצתה את זה חגיגי. אז בואו אני אקרב אתכם טיפה שתראו את השלב הזה. כל מה שאתן רואות כאן זה אקססוריז לעיצובים אישיים. אז אני שמה את החומר הזה, זה חומר מיוחד לבדים, הבאנו את זה מארצות הברית. מי שמשיגה לנו כזה בישראל, אני ינשק אותה. על זה אני שמה יותר נצנוץ. ו... וואי, איזה מהמם, זה נראה כמו... תראו איזה יום. נראה כמו כוכבים. אתם רואות? תראו איזה משגע. טרפה. כמו כוכבים. אז בעצם כל אחת מגיעה ועושה עיצוב אחר לפי מה שהיא אוהבת. זה מדהים. ואני לא רגועה עם זה שאין לי את הרשתות שאני רוצה. אני לא יודעת איך קרה דבר כזה. כי תמיד תמיד יש לי פה רשתות, זה לא הגיוני. יש לי טונות על טונות של רשתות. יש טוב לך שם אותו. יא, מראה שהיו הרבה שמחות. זהו. עכשיו אנחנו עושים את זה. בהתחלה זה מוציא קצת נצנוץ את הראשונים, אחר כך זה לא מוציא. הנה. מומלץ מי שלוקח תיצוב אישי, שתיקח את זה עם הבריטון שלנו. שגע. כמובן שעשה לעשות את זה גבוה ונמוך וגבל. זהו, ממש מקווה שנהנית, נתראה בסרטונים הבאים. אני ממש אהבת את התוצאה. ביי ביי.